אנחנו שואלים את עצמנו, בין 800 ל-1,000 מחבלים נכנסים לישראל, אחרי פגיעה על ידי רחפנים במערכת רואה יורה, אחרי השתלטות על מפקדת האוגדה, אחרי חיסול, אפשר להגיד, של מוצב התצפית, ופתיחה של הגדר בים של מקומות, כל המבצע הזה צריך התארגנות אדירה. זה המון אנשים, זה אלפי אנשים, זה תקופה ארוכה, אי אפשר לתאר, הייתה פה תנועה כמרקחה ללא ספק. איך כל הדבר הזה נעלם מעיני המודיעין הישראלי? איך יכול להיות? טוב, אני רוצה להתחיל בכמה מילות הסבר קצרות, מה זה מודיעין, ממש דקה. מודיעין זה כולל איסוף ומחקר, על המחקר בדרך כלל הצבא אחראי, אבל האיסוף כולל בתוכו 4 רמות. אוסין זה איסוף של מידע גלוי, ניטור רשתי, הוא הכי חשוב, אני תכף אחזור לזה. סיגינט, מידע שאוספים אותו בהאזנות סתר. ויזינט, מידע חזותי, שאוספים אותו באמצעי תצפית וראייה. ויומינט, זה מידע שאוספים אותו סוכנים ומקורות. מתוך 4 הסעיפים, מתוך 4, 3 אחראי השב"כ. השב"כ אחראי על עזה, רק השב"כ. ככה החלוקת האחריות. החלק של הוויזינט החזותי, אחריות של צה"ל. ואתה תיארת קודם איך העסק הזה יתפרק, ואני אגע בזה. אני אגע באחריות של השב"כ. המערכת של השב"כ לא עבדה. יש להם גם מערכת, אבל היא לא עבדה, ואני אקריא לך משפט אחד. רגע, רק שנייה, אנחנו חייבים לשמור כל הזמן על זה שהצופים יבינו על מה אתה מדבר. מערכת שב"כ, שמה אמורה לעשות? אותו דבר, איסוף מהרשתות? אותו דבר, לאסוף מידע ממקורות גלויים. איך יכול להיות? שב"כ, מערכת הזאת לא עובדת בשב"כ? לא עבדה, תכף אני אגיד לך מתי. לא עבדה באירועי שומר חומות, וראש השב"כ הודה בזה. ואמר, בדיון שהיה בראש השב"כ, מקריא לך מדוח מבקר המדינה, אמר ראש השירות, עלינו לומר ביושר, לא חזינו את ההתפרצות, לא היקף המשתתפים ולא היקף העוצמה והאלימות במגזר הערבי. בדיון שב"כ צוין, המרחב זה אוספי היומינט, לא הצליח לספק התראה להתפרצות ערב תחילת האירועים. ההתפרצות בעוצמה מאפיינים, בנקודה זו בא לידי ביטוי מובהק, חוסר המוכנות של השירות לתרחיש שהתממש באירועי שומר חומות. ובדקתי, גם עכשיו, זה מה שקרה בערב החג, ושתבין מה שקרה בערב החג. כל צמרת המודיעין, כמעט כל הצמרת, של המודיעין, שאני מדבר על המודיעין הצבאי והשב"כ, הלכו לאילת, לנופש. זה מה שהם עשו. סגרו את כל המערכות לגמרי. איש לא בדק שום דבר, לא יומינט, לא כלום, שום דבר, כולם בילו באילת. איפה היה ראש הממשלה? בילה אי שם בצפון, בקיבוץ, מסביב אנשי שב"כ ומחובר לשליש הצבאי. טוב, הייתי אומר, זה לא תפקיד של ראש ממשלה לעקוב אחרי האויב, אבל איפה שב"כ ואיפה צמרת המודיעין, זה הבעיה הקשה. הוא לא היה נמצא שם בנווה עתיב בצפון, הוא היה נמצא בקריה. יתרה מזאת, אתה אומר בעצם, אם המערכת המודיעינית לא נותנת את התראה לדרג הפוליטי, הוא יכול לנסוע לנווה עתיב. אם היה מקבל את ההתראה בזמן, היה מטפל בזה, זו כוונתך. נכון. אבל איך אפשר להבין? תסביר לי, אני מוכרח לשאול אותך שאלה, באמת, אתה יודע, אנחנו יכולים ללכת במסלול, אני לא רוצה, אני מוכרח לשאול אותך שאלה. אתה יודע, אנחנו מדינה שנחשבת בכל העולם, הייטק, סטארט-אפ ניישן וכו'. איך יכול להיות שמדינת ישראל, הסנדלר הולך יחף? איך יכול להיות? איך יכול להיות שאתה אומר לי פה, מהדוחות שאתה מקריא פה, שבעצם שב"כ היה ללא מערכת איסוף מודיעין מהרשתות, דבר, אתה יודע, שכל אחד מאיתנו עושה ככה, קצת להסתובב ומקבל מידע שאין בשום מקום. איך יכול להיות? אני לא מבין את הדבר הזה. וגם, מה פירוש? הרי היה פה שיתוק מודיעיני, זה לא שיתוק. שיתוק מודיעיני מוחלט. יתרה מכך, אני רוצה להזכיר לך, ב4.10 החמאס ערך תרגיל מודל מלא. חלק מהתרגיל היה הם תרגלו להוריד מצלמה מהגדר, והורידו מצלמה בלי שעשו כלום. המערכת הזאת של התכנונים והתרגולים, הם עשו אגב 4,
פורסמה בצורה גלויה, לא צריך שום דבר, להפעיל את המערכת של המשטרה של השב"כ ולקחת את זה מהרשתות, הם דיברו בגלוי מה הם עומדים לעשות, ויש על זה סרטונים, אני לא ממציא כלום, אפשר לראות את זה, המערכת הזאת לא פעלה בזמן אמת, כל האנשים היו באילת בנופש, ואיש לא הכין את המערכות לקראת הקטסטרופה. פשוט נורא. פשוט נורא. ממש מטורף. רגע, אני עוד לא סיימתי. כן, בבקשה. זה הקטע המרכזי. החמאס, מה שהוא עשה, הוא עשה מה שהיה צריך לעשות כל אדם שיש לו שכל. אם יש לך מצלמות וירי, כן, מערכת רואה יורה, כן. כן, אתה מדבר על מערכת רואה יורה, נכון? נכון, כן, אז מה אתה עושה? אתה ממי מעלה. ברחפנים מתאבדים ובגלשנים. יש מערכת לישראל, כבר לא מאתמול, שהיא יודעת להוריד רחפנים, ויודעת להוריד את כל המתאבדים האלה, המרחפים. איך זה לא קרה? היא לא הייתה שם. איך לא נטרלו את הרחפנים? לא הייתה מערכת, המערכת לא שמו אותה שם. אז היא לא הייתה, אז הם באו עם הרחפנים ודבקו את כל המצלמות. זה הכל, המערכת הזאת לא הייתה שם. אני לא מבין, אבי, סליחה, אנחנו מדברים פה על צבא הגנה לישראל, שב"כ, אני לא מבין. אתה אומר, יש מערכת שהייתה אמורה להגן על מערכת רואה יורה מפני תקיפה של רחפן, הבנתי אותך נכון? רחפן וגלשן, כי חלק רחפן וגלשן, כן? לשמור על המערכת, מה המערכת הזאת שווה, מורידים אותה עם רחפן וגמרנו. ואתה אומר, המערכת שהייתה אמורה להגן על מערכת רואה יורה, לא פעלה. לא הייתה. לא הייתה, יתרה מזאת. למה? רגע, אני תכף אגיע ללמה. יתרה מזאת, הכוחות היחידים, ואתה הזכרת את המשטרה, שפעלו ב5-6 שעות הראשונות, מלבד הגבורה האישית של אנשים, אזרחים ואנשי צבא ואחרים, שנלחמו בחירוף נפש ושילמו בחייהם, וגם אנשי שב"כ, היו 3 אנשי שב"כ שנלחמו כמו לוחמים, ותכף אני אגיע לשב"כ. היה אירוע של 3,000 צעירים שנתנו לו אישור על ידי המשטרה והשב"כ, והיה שם, והצבא, והיה שם כוח משטרתי שנלחם כמו גיבורים. 35 איש מהמשטרה, מהם 2 מפקדי תחנות, נהרגו, 7 אנשי ימ"מ. אנשי ימ"מ היו בשעה 9, הם כבר היו בשטח, ראשונים, אנשי המשטרה נלחמו והם מנעו אסון הרבה יותר כבד, זאת אומרת היינו יכולים לגמור בכמות אולי כפולה ומשולשת של נחטפים, כי הם פשוט נכנסו, אוטוסטרדה היה הכל חופשי, הכל היה פרוץ, והתוצאה הייתה 35 אנשי משטרה הרוגים, מהם 7 אנשי ימ"מ, שכמובן אסון למשטרת ישראל במסגרת שאר האסונות. בתוך המסיבה היו 2 אנשי שב"כ שבילו, הם קיבלו אישור מהממונים עליהם ונהרגו. היו עוד אנשי שב"כ, רק לא פרסמו כמה. זאת אומרת, השב"כ אישר לאנשים שלו ללכת למסיבה הזאת, שהיא במרחק יריקה מהגדר, בזמן שאלפים של מחבלים מתכוונים לחסל אותם. אתה מבין את הגודל הקטסטרופה, שאנשי שב"כ היו במסיבה, רקדו ונרצחו בתוך המסיבה, משום שהם לא עשו את תפקידם היה להפעיל את המערכות האלה של אוסי סיגינט וכולי, שזה האחריות שלהם, במקום זה הם בילו במסיבה, ונהרגו לצערנו הרב, ונטבחו כמו עוד 260 איש במסיבה. זה פשוט דבר שאני לא ישן בלילה מהצמרמורות, אני עברתי את מלחמת יום כיפור, אני נפלתי בשבי, 219 מהחברים שלי נהרגו, לא היה מחדל כזה מאז קום המדינה. ואני רוצה לחזור לדובר הקודם. רגע, לפני זה, רק משפט אחד, אבי. אני רוצה להבין, אנחנו לא נמצאים בשלב התחקיר, למרות שפשוט אזרחי ישראל משתוקקים לקבל תשובות, אז אנחנו בכל זאת צריכים לשמוע את הקולות האלה. רוצה לשאול אותך, האם בעצם המסיבה הזאת כמשל, ולא רק כמשל, כעובדה בעצם, עם כל התיאורים שאתה נותן פה, הם מדויקים עובדתית, וזה בטח יחקר בעתיד לפרטי פרטים, באיזשהו מקום ייתכן שהנהנתנות, מה אתה אומר? למה צריך לחקור שאנחנו יודעים היום? אני רוצה להזכיר שהיה קטסטרופה במלחמה שאני הייתי ביום כיפור, בחזית הדרום, אז שמו את בר לב
להיות מפקד החזית מעל מפקד אלוף הפיקוד. למה? כי ידעו שגורודיש נכשל. גם היום צריך לעשות את זה. אני רוצה להזכיר לך שהיינו בקטסטרופה של הקמת המדינה, בן גוריון פעמיים הדיח אלופים ושם במקומם אלופים יותר טובים. כשאתה רואה את הקטסטרופה מול העיניים, למה אתה צריך תחקיר? לא צריך שום תחקיר, תחליט. עכשיו תחליט. הבנתי. כלומר, אתה אומר, לא צריך להמתין, האנשים האלה, מי זה? על מי אתה מדבר? על ראש השב"כ? אתה יודע בוודאות במי זה, אתה לא צריך לשאול אותי, יש פרשנים מפה עוד הודעה חדשה, אבל זה ברור שזה הראשים, כי זה מתחיל מהראשים. יש לך את בריק, תשאל אותו, יסביר לך בדיוק מי זה גנץ ואיזנקוט. אני לא צריך שאני אתן את הפרשנות. ואתה עכשיו באמצע מלחמה, כשהוא רק התחיל המלחמה, היית מחליף את הראשים האלה? זה מה שקרה במלחמת השחרור, וזה מה שקרה במלחמת יום כיפור. אין ברירה, אנחנו נמצאים בקטסטרופה. איך אתה מצפה לאנשים שהביאו לקטסטרופה שיתקנו אותה? זה לא יקרה, לא יקרה. זה אשליה שאלה שיצרו את הקטסטרופה יתקנו אותה. זה נכון, כולנו עכשיו מאוחדים, כולנו עכשיו עוזרים לצבא, המדינה התגייסה לטובת הצבא, עוזרים בכל דבר, ציוד, תרומת דם, זה התנדבות נפלאה, ויש קטסטרופה בכל התחומים, אבל אנשים תורמים ועם ישראל התגייס, זה חשוב מאוד, אבל הצמרת צריך לעשות מעשה. הצמרת הזאת לא מסוגלת לתקן את הקטסטרופה שנעשתה. למה? כי היא עשתה את זה. איך היא תתקן? ההתחפש איך לחפות על עצמה. זה מה שיקרה. צריך להפסים אנשים ישרים שיודעים איך לתקן את הדברים ואיך לעשות נכון, וכרגע זה לא יקרה.